וכאמור התחלתי לכתוב בהארץ. כתבתי בעיקר נגד גירוש. הגירוש לכפרים הערבים נמשך אחרי המלחמה. ואני כתבתי מאמרים ראשיים נגד, עד שיום אחד אמר לי שוקן, לא, המאמר הזה אני לא רוצה. על גירוש איזשהו כפר בגליל העליון, חושב שזה כפר אכברה ליד צפת, או חוסן ליד כפר. אחד הוא נתן לי כן לכתוב, בשני לא. למה? ככה. הכרתי את שוקן, שוקן היה איש עוף מאוד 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 מוזר, שוקן האבא. הוא היה קרח בגיל צעיר. אבא שלו היה איש מאוד עשיר, חשוב בגרמניה. לפני היטלר היה בעל חנויות קולבו ברחבי גרמניה, עשיר מאוד. שלח את בנו גוסטב לאנגליה ללמוד באוניברסיטה של לונדון, London School of Economics. היה לי חבר מדעת שיף שגם למד שם, והוא סיפר לי ששוקן בלט שם בגלל סיבה אחת. באנגליה מקובל, אם יש בחינה, אז יש כאלה שגומרים יותר מהר, ויש כאלה שגומרים יותר לאט. אז היה מנהג, מי שגומר סוגר בשקט את המחברת ולא קם. בהתחשבות, לא לשים לחץ על אלה שלו. אדם אחד קם ויצא, היה גוסטב שוקן. אז גוסטב שוקן היה אדם בלי השקפת עולם, ובעל 1000 השקפות עולם. זאת אומרת, היה לו השקפה עלייך, השקפה אליו, בלי כל קשר אחד לשני. הוא יכול להחליט שאת נהדרת והוא פסול לחלוטין, ואחרי שהייתה לו דעה על משהו, שום כוח בעולם לא הזיז. עכשיו, איך נוצרו הדעות האלה? תלוי מי פגש אותו ברחוב. ואחיו היה אלוף בצה"ל, אלוף עורפי, שהשפיע עליו מאוד בדברים אלה. אלוף עוד, סגן אלוף. עוד לא היו תת-אלופים. ואני יותר ויותר ראיתי שזה לא הולך בינינו. מאוד נחמד ועוד יפה, כבוד נורא נורא גדול, אבל לא יכולתי לכתוב מה שאני רוצה, ואתה קיבלת אותי לעבודה על סמך מה שכתבתי, ידעת מה הדעות שלי. אז יום אחד הוא החליט לא הולך, אני רוצה להוציא שבועון בשם פנים, אני מקים צוות הכנה ואני רוצה שאתה תהיה בצוות ההכנה. בסדר, נהדר. נתן לי צלם, פול גולדמן, ואנחנו הכנו כתבות מצולמות כהכנה לשבועון הזה. נהדר, צילמנו בפעם הראשונה בארץ, צילמנו לידה. והכנו המון כתבות כאלה. עד וזה נמשך ונמשך ונמשך, ואני לא ראיתי שזה באמת הולך להתבצע.